והתחנן אל אדוני, בא את האל אמור. אדוני אלוהים, אתה חילות על האבות את עבדך, את גדלך ואת ידך החזקה. אשר מיל בשמיים ובארץ, אשר יעשיך מעשיך וחיבורותיך. מהבאנה וירא את הארץ הטובה אשר בים וירא ירדן הער הטוב הזה והלבנון. ואז משה רבנו אומר, ויתעבר השם בי למענכם ולא שמע אליי, ויאמר השם אליי רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אור החיים הקדוש, גם הרחום בספר רצח, עץ הדעת הטוב, עליהם מדברים כמה הלכות אפשר ללמוד, ודיברנו על זה בשנים שעברו, כמה הלכות אפשר ללמוד מהפסוקים האלו של משה רבנו, ומדייקים את זה מכל מילה ומילה, איזה הלכה לומדים מכל מילה מהפסוקים, הלכה שקשורה לענייני תפילה. אבל הצד השווה, הדבר הכולל, מי שמתבונן בפשט הדברים, אז צריך לדעת, והתחנן אל השם בעת האל אמור. והתחנן אל השם, ראשי תיבות, והתחנן אל השם, זה וו, א' ויוד. ביחד, זה יוד זין, זה 17, גימטריה טוב. זה לדעת שהטובה הכי גדולה זה שהאדם יכול לצעוק לקדוש ברוך הוא, בן אדם יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא, בן אדם יכול להתפלל. בלי מתווכים. בלי מתווכים. זה הטובה הכי גדולה. דיברתי השבוע עם איזה יהודי, אז הוא אומר לי, כן, זה מסכן, סובל, ויש לו צרות, והוא כבר מדוכה ומיואש. אמר לי, והצרה הכי גדולה, הוא מוצא לעצמו כל מיני איזה סברות, וכל מיני, איזה, כל מיני, לא יודע מה, שהוא כאילו אומר, זהו, הקדוש ברוך הוא ככה רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה להציק לי, הקדוש ברוך הוא רוצה להרע לי. הקדוש ברוך הוא לא, בקיצור, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אתפלל אליו. וזה ממש דברי שטות, זה שטויות, זה דברים בטלים. אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. אני מאוד מבין את הצער ואת ה... בן אדם צריך להבין, נכון, יש מצבים קשים שבן אדם עובר איסורים, אבל אסור לאדם לחשוב דברים כאלה, אפילו לא באחוז אחד, שזהו, הקדוש ברוך הוא רוצה להציק לי, הוא לא רוצה שאני אתפלל אליו. רק אצל משה, הקדוש ברוך הוא אמר, אמרתי לו, הנה בדיוק פרשה שלנו, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, רב לך, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. זה אצל משה. אבל כל זמן שאתה לא שמעת שהקדוש ברוך הוא אומר לך, רב לך, אז תמשיך להתפלל ותמשיך, ומשה רבנו אחרי 515 תפילות, עדיין היה ממשיך להתפלל. אם הקדוש ברוך הוא לא היה אומר לו מספיק, היה ממשיך להתפלל. למה? כי תמיד, תמיד תתפלל, והתחנן אל השם, תמיד טוב להתפלל. תמיד צריך לצעוק ולהתפלל, ולא להתייאש. לא להתייאש מלהתפלל, זה הדבר שצריך אדם תמיד לדעת. והתחנן אל השם. היה יהודי באופקים, קיבל הזמנה לבר מצווה, חבר שלו מהישיבה. אחרי 14 שנה הוא מקבל הזמנה, היה כתוב שם עוד כמה שורות, לידידי יקר, כבר הרבה שנים הם לא דיברו, אבל הם בישיבה, הם היו ידידים טובים בלב הנפש, אז הוא כותב לו, ידידי היקר, אני מאוד אשמח אם תבוא להשתתף בשמחת הבר מצווה שלי, ושלח לו את זה. זה ששולח גר במרכז, בני ברק, והוא שולח את זה לחבר שלו באופקים. הוא החבר באופקים שקיבל את המכתב, 14 שנה מחכה לילד, נשוי 14 שנה בלי ילדים. וכשהוא קיבל את זה, זה צרב לו שם כמו מכוות אש, צרב לו בלב. אמר, תראה מה זה, זה כבר... עושה בר מצווה לילד שלו, ואני עדיין מחכה 14 שנה עם דמעות בעיניים, הלך דפק בבית של הרב פינקוס, זכר צדיק לברכה, רב שמשון פינקוס, היה אש להבת של הבת בעירת שמיים, מי שהכיר אותו, מי ששמע עליו באופקים, היה אדם מיוחד מאוד, נהרג בקיצור ימים, אבל היה שם עמוד האש לפני המחנה. אז הוא הלך אליו ואמר לו, הרב, עד מתי? הרב יראה, ככה וככה, חברים היינו לספסל בתלמוד תורה, בישיבה קטנה, בישיבה גדולה. הוא כבר הגיע לזמן של בר מצווה לילדים שלו, אני אפילו ילד אחד. אז הרב אומר לו, התפללת? אז הוא ככה מגחך, נו באמת, הרב, רק התפללתי? בטח התפללתי. הרב אמר לו, אתה צעקת להשם? אז הוא ככה נבוך, לא ידע מה הרב מתכוון. אז הרב אמר לו, תבוא היום ב-12:30 בלילה אליי לבית, תדפוק, אני רוצה ללמד אותך פרק בצעקות. טוב,
הוא לא הבין מה הרב אומר, הלך הבית, חזר ב-12:30, הרב לא אמר לו כלום, אמר לו בסדר, בוא, ירד לרכב, אמר לו בוא תעלה איתי, נסעו, יצאו מחוץ לעיר, מחוץ לאופקים, עלו על איזה חורשה במעבר היער שמה, שומם, אף אחד לא נמצא שמה, רק אתה שומע צרצרים, יללות של תנים מרחוק, והם יורדים, שקט דומה, רק שניהם, ואז הרב פילקוס קרא את הצעקה של הלילה, אבא, ככה צועק! הוא שומע ככה הד שחוזר לו, אומר לו, ראית איך צועקים? עכשיו אני משאיר אותך כאן, עוד חצי שעה אני בא לאסוף אותך. ככה תצעק, אף אחד לא שומע אותך, אתה והשם, תצעק. הוא לקח את הרכב, נסע, הוא אומר, אני נשארתי לבד. לקח לו כמה דקות עד שהוא תפס את עצמו, מה אני עושה פה עכשיו? התחיל לצעוק, בהתחלה זה היה מלאכותי, אבל מהר מאוד הוא אומר, זה כבר התחיל להיות אמיתי, אף אחד לא נמצא פה, רק הקדוש ברוך הוא שומע אותי. הוא אומר, את השמיים היה אפשר לראות איך הוא קורע שם עם הצעקות שלו. אחרי חצי שעה הוא שומע כל פרטור של מנוע, הרב פינקוס בא, אומר, דממה, הם לא דיברו ביניהם כלום, שקט, ישב בכיסא, אומר, אבל הרגשתי כזאת קרבת אלוקים, ואני קרבת אלוקים לי טוב. אומר, הרגשתי כזה, משהו מיוחד. אחרי 9 חודשים הוא קיבל בשורות טובות, שברוך השם, נולד לו הבן הבכור שלו. איך זה? כולם באו ושאלו את הרב פינקוס, הרב ילמד אותנו, איך הרב עושה כאלה ניסים, איך... לא עשיתי שום דבר. זה הוא עשה, הוא פשוט צעק. אני לימדתי אותו איך צועקים, והתחנן אל השם, כל זמן שאתה לא מקבל, שהקדוש ברוך אומר לך, הרב לך, אל תוסף דבר, תמשיך לצעוק, תמשיך להתפלל. אל תתאר שאף פעם להתפלל, הקדוש ברוך הוא אוהב את התפילות. אנחנו לא מבינים תמיד מה דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. נכון? אנחנו לא, אבל החובה שמוטלת עלינו זה להתפלל. היה אחד ופרסמו הכתוב. אחר, אלישע בן אבויה, לא הבין את הדרכים של הקדוש ברוך הוא. ראה ילד שאבא שלו אמר לו, לך תביא גוזלים מהגג. עלה לסולם, נפל ומת. אמר, מה, איך יכול? זה הולך לקיים שתי מצוות. גם שילוח הקן וגם כיבוד אביהם. על כיבוד אביהם התורה אמרה, למען יתבלח וארכת הימים. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. על שילוח הקן, למען יתבלח וארכת הימים. זה נפל ומת. איך יכול להיות? יצא לתרבות רעה. נקרא אחר. למה אחר? אנחנו בדלת של השמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, עושים דלת גדולה. יש בפרשת כי תשא, לא תשתחווה לאל אחר, גם כן הרש גדולה. שלא יהיה תחלופה, לא תתבלבל. תדע לך, אל תשתחווה לאל אחר. הרש והדלת גדולות. אצל אחר זה יתבלבל לו, יתחלף לו שם. לכן קראו לו אחר. הלך ופקר. הוא, יש לו סימני שאלה על הקדוש ברוך הוא. לא מסכים איתו, שאל שאלה, אמר, טוב, סימן ש... איזה סימן? זה... כל זה סיפורי כיסוי. הגמרא אומרת במסכת חגיגה, אנחנו נגיע לזה. לא פסק זמר יווני מפיו. היו ספרי מינים נושרים מחקו, כולם מביאים גמרא ומביאים חומש לבית המדרש, והוא מביא גם כן ביד אחת גמרא, ביד שנייה ספרים, ספרים של אפיקורסים. רוצה ללמוד את זה, אדוני, נכנס לך ארז, אתה משוטף את הראש לך בשטויות. ספרי, אז הוא תפס, אחר כך יש לו שאלות גם על הקדוש ברוך הוא. מה השאלות שלך? מי מדד בשעולו מים? הקדוש, איך הקדוש ברוך הוא אמר לאיוב, איפה היית כשאני יסדתי את הארץ? ביוסדיה, איפה היית כשאני עשיתי פה את הכל? היית איתי, היית הסגן שלי, אתה יודע את הדרכים שלי? אנחנו לא שואלים, אבל אנחנו מתפללים, ואנחנו מאמינים שהתפילה יש לה כוח, כמו שהמהרש"א אומר, שהקדוש ברוך, הכוח של התפילה זה מעמיד כביכול את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין ומושיב אותו על כיסא רחמים. אז זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וזה החובה שמוטלת עלינו להתפלל ולא להתייאש. ויש הפרשה שלנו, זה פרשת, ההפטרה של הפרשה, זה נחמו נחמו עמי. זה איזה דיוק שחשבתי עליו השבוע. ההפטרה פותחת, נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם. נחמו נחמו עמי יאמר. יאמר זה אמירה רכה. בלשון המקרא, אמירה זה רך. דיבור זה קשה, דיבר איתנו אדוני הארץ קשות. כה תאמר לבית יעקב, כה תאמר, זה אמירה רכה. לנשים, תגיד אמירה רכה. צריך לדבר איתם יפה, בנחת. לא לצעוק, לא לבוא על הפעמים האלה, לבוא על האישה עם פטיש בראש. בנחת. ותגד לבית ישראל דברים הקשים כגידין. גבר, שעד הרי יש לו כוח לשמוע. כאן,
הפסוק משלב את שני הדברים. נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם. אלוקים זה מידת הדין. יאמר זה רך. אז מה זה יאמר אלוקיכם? צריך להגיד או יאמר השם, הוויה, מידת הרחמים, או ידבר אלוקיכם. אבל הפסוק הזה בעל זמן הגאולה. עכשיו החושך יחסי ארץ, ערפי לאומים. עכשיו אנחנו לא רואים. אז נדמה לנו, וואי, איזה חושך יש. וואי, מה זה, זה? לא מובן לי למה השם עושה את זה. לא מובן למה השם עושה את זה. בזמן הגאולה, כשיזרח אור הגאולה, אז הכל יהיה שקוף, הכל יהיה ברור. אנחנו נבין, זה ככה, זה ככה. אין שום שאלות, זה מובן, ככה צריך להיות, מה? אני לא מבין בכלל למה חשבתי הפוך. נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. מה שחשבת עד עכשיו שזה אלוקיכם, שזה מידת הדין, אתה תבין שזה היה יאמר אלוקיכם. יאמר, זה מידת, זה אמירה רכה, זה רך, זה לא מידה קשה, זה יאמר אלוקיכם. וזה מתי יקרה? זה הפסוק אומר אחר כך מיד. כל גיא ינשא. וכל הר וגבעה ישפלו, והיה יעקב למישור והרכסים למקעה. כל גיא, גיא זה מקום עמוק. ועכשיו, זה עמוק, לא כל גיא ינשא. תראה פתאום עכשיו. גיא, למשל גיא, זה עמק. אז כל המקום העמק, פתאום יהיה שווה. וכל הר וגבעה ישפלו. מה שחשבת, אוי, איך זה? לא, תראה שזה פשוט מאוד, זה... אין שום שאלות. זה יהיה... נחמו נחמו עמי, זה יהיה בזמן הגאולה. היה רבי חזקאל סרנה, ראשי ישיבת חברון, הוא אמר, הנביא אומר, כי ברגע הקטון עזבתיך, וברחמים גדולים הקבצך. אז הוא אמר, מה באמת? ברגע הקטון עזבתיך, זה נקרא כל הגלות הקשה הזאת, קרוב ל-2000 שנה שאנחנו בא, ומיליונים, מיליונים, מיליונים של עם ישראל, שנרצחו ונעקדו באכזריות על ידי הגויים האלו. אז זה, ברגע הקטון עזבתיך, זה נקרא רגע הקטון? זה רגע הקטון? אמרו, במקום לענות תשובה, הוא אמר, אם הפסוק קורא לזה רגע הקטון, אם זה רגע הקטון, אז כשהנביא מבטיח, וברחמים גדולים הקבצך, לא אמר וברחמים קטנים, וברחמים גדולים הקבצך, אתה יודע כמה ים של רחמים הקדוש ברוך הוא ישפוך עלינו? ים של רחמים, מים בלי סוף, מים בלי סוף של רחמים. זה בזמן הגאולה, שהקדוש ברוך הוא יזריח לנו את אור הגאולה. אנחנו הלילה בלב ט"ו באב. לא היו ימים טובים לישראל כיום ט"ו באב, זה יום גדול. הרבי צדוק הכהן מלובלין, דיברנו על זה בשנים שעברו, אומר שביום ט"ו באב זה יום שיבנה בית המקדש. אז זה היום, יום המסוגל, יום של ישועות, שהקדוש ברוך הוא יראה לנו עין בעין בשוב השם ציון, יראה לנו את הנחמה הכפולה, שלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. יחננה בן הקשר ומרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תודה רבה לתורה ומצוות שנאמר לנו, יחפש תמה על צדקו, ודין תורה ויאדיר.